שלום לכולם. היום נדבר על מזיקים בסחלבים ואיך מטפלים בהם בצורה ידידותית לסביבה. אני לא יודעת כמה יצא לכם לראות מהסרטונים שלי, אבל אני מגדרת את הסחלבים בצורה כמה שיותר ידידותית לסביבה. כך גם כשזה מגיע למזיקים. אני לא אשתמש בחומרי הדברה, כי הם גם מאוד מזיקים לסביבה, גם מאוד רעילים ומסכנים את המשפחה שלי, וגם הם מאוד אגרסיביים עבור סחלבים, שהם צמחים יותר רגישים ממרבית צמחי הבית שלנו. יצא לי לטפל לא מעט בקנימות וגם בעקריות שנחשבות מזיק שלא קל להיפטר ממנו, ובכל המקרים האלה השתמשתי בשיטות טבעיות, כלומר ללא רעלים, והצלחתי להדביר את המזיקים בהצלחה. אז אתם מוזמנים להצטרף אליי לפרק הזה ולפרקים עתידיים שבהם אסביר לכם כיצד אני מטפלת במזיקים השונים. כדי לא לפספס את הסרטונים שלי, אתם מוזמנים לעקוב אחריי וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות על סרטונים חדשים, וכמובן לעשות לייק במידה ואהבתם את הפרק. שימו לב שלא כל פרוק רגליים או כל בעל חיים קטנטן הוא מזיק. שימו לב לעכבישים החמודים שלפעמים רואים על הסחלבים. הם טורפים ולכן לא מזיקים לסחלבים. כך גם פרוקי רגליים אחרים. אני משתדלת לחיות איתם בשלום, ובמקרים שבהם אני לא מרגישה איתם בנוח, אני פשוט אוציא אותם החוצה בעדינות, בעזרת מקל או כוס, ואתן להם להמשיך את חיים בשלום. המזיקים העיקריים שאני מכירה בסחלבים הם קנימות, עקריות, שזה משפחה של עכבישניים, טריפסים, שעוד לא יצא לראות בסחלבים, זחלים וחלזונות. מה הבעיה במזיקים? כשיש מעט מזיקים זה פחות משמעותי, אך ככל שיש יותר, כך הצמח יכול להיפגע יותר. המזיקים בעצם ניזונים מהצמח, וכאשר יש הרבה מזיקים, הוא פשוט נהיה חלש, כי הם מנצלים את חומרי ההזנה שלו, ומשתמשים בהם בעצמם. ולאורך זמן, הסחלב פשוט יהיה פחות ופחות בריא. המזיק העיקרי שאני מכירה בסחלבים הם קנימות. יש שתי קבוצות עיקריות של קנימות שפוגעות בסחלבים. קנימות מגן, שנקראות ככה כי הן מייצרות מסביבן את הכיסוי הזה, שהוא כמו מין שריון שמגן עליהן, וכך הן יכולות לשרוד יותר בקלות. וקנימות קמחיות, שאת שמן קל להבין, כשיש הרבה קנימות, זה נראה כמו קמח שמפוזר לצמח. איך נדע שיש לנו קנימות? הכי קל, אם רואים אותן, אז פשוט לחפש בעין. סימן נוסף הוא אזורים דביקים כאלה, לא תמיד, אבל הרבה פעמים זה סימן לקנימות. אז אם אתם רואים כתמים כאלה דביקים על הסחלב, חפשו את הקנימות. לרוב הקנימות נמצאות בעלים צעירים, ובעיקר בחלק התחתון של העלה, בצמיחה חדשה, למשל בעמודי פריחה, וגם באזורי חיבור כמו בסיס הצמח. אז איך נטפל בקנימות? נפעל בכמה מישורים. דבר ראשון, צריך להבין שלרוב צמח בריא פחות נוטה לקבל מזיקים ומחלות. כלומר, אם יש לכם סחלב עם הרבה קנימות, דבר ראשון שצריך להבין זה האם הוא מקבל תנאים טובים או שצריך לשפר את תנאי הגידול. מי שלא בטוח או בטוחה מה תנאי הגידול האופטימליים, הכנתי סרטון בנושא עם טיפים לגידול סחלבים, אז אתם מוזמנים לצפות ולתת לסחלבים את התנאים המתאימים להם ביותר. הדבר השני שאני עושה זה לטפל בקנימות ידנית. כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, אני לא משתמשת בתרסיסים או נוזלים רעילים. השיטה שלי מאוד פשוטה אבל דורשת התמדה. אז מה בעצם אני עושה? אני לוקחת צמר גפן, מספיגה אותו באלכוהול לחיטוי ומתחילה לנקות את הסחלב בעדינות בכל מקום שבו אני רואה קנימות. מה שאני עושה זה לנקות בעדינות ואחת לכמה ניגובים אני מחליפה לצמר גפן חדש. האלכוהול פוגע בקנימות בכל שלבי החיים שלהן, וככה, אם מנקים היטב, אפשר להיפטר מהן בצורה טובה. מה שחשוב בשיטה הזו זה לחזור לטיפול אחת לשבועיים שלושה, במשך כ3-4 טיפולים. לאחר מכן אני בודקת אם יש עדיין קנימות, בדרך כלל זה מספיק, ולפעמים צריך לעשות עוד טיפול נוסף. שימו לב שיכול להיות שעלים יראו פחות טוב במהלך ולאחר הטיפול. בכל זאת הם קצת נפגעו מהקנימות. אבל בגלל שהשיטה הזו עוזרת לי להיפטר מהקנימות בסחלבים שלי, לטווח ארוך הסחלב יהיה יותר בריא ויפה. אז זה הטיפול שאני עושה לקנימות. אם אתם מטפלים בדרך אחרת, אני אשמח לדעת ואתם יכולים לכתוב לי בתגובות. אם יש לכם שאלות נוספות, אז גם אתם יכולים לכתוב לי. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תלחצו על הלייק או אהבתי, ועל הרשמה למינוי או סאבסקרייב, ועל הפעמון כדי לקבל עדכונים על סרטונים נוספים. תראה בקרוב.